מכבי קריית מוצקין בצהוב, הפועל חיפה באדום, המחזור ה-19, המשחק המרכזי של הליגה הלאומית. חיבוקים אחרונים, מיד מתחיל פה האקשן, מקבלים אישור, כפיר מואלן היא את זה שיקפיץ את הכדור הראשון, סיגרס עם לחיצת יד האחרונה, אפשר להתחיל, מוצקין בצהוב, פועל חיפה באדום, מאולם גושם בקריית מוצקין. מתחיל מעכשיו כדור ראשון, סיגרס סטיבן סמיאט כמעט חוטף את זה, מלחמה של קורנליוס, שמים את קורנליוס על סיגרס קארד קבוע. כן, אבל זה הרבה מוקדמת, תן למשחק הזה, תרגיש איך אתה חש אותו, זה טוב לעשות מה שנקרא דינאי סיגרס ואיזה משחק לאט. עומר טל ברקוביץ' תראה את זה לטל, 8 שניות ראשון הסקות, עומר טל נכנסי מרחק, כדור עוד הולך לחוצה, עם הראשון של אקברגין. קורנליוס זורק עם הקרן, זה חזק מדי, ריבון התקפה בעיניים של תום מעיין, מגלגל את זה, לא מספיק טוב, נתקל של בנסטרנקו, בנסטרנקו עם מסירת ווטרבק, עומר טל ייקח ויניח את השתיים הראשונות מול קבוצתו לשעבר. ואתה לא טוב שתום מעיין הלכת מימה, קח תופס לבריבון, תודה את המשחק. הנה סיגרס על הפרקט. זה כבר נהיה קצת עצבני. חץ מורה לכיוונה של קריית מוצקין. קבעת על המסירה המצוינת של נסטרנקו על מגרש מלא, מגרש שלם. כמעט ומבטרת, בדרך כלל המסכים שרים את המוצקין על הסתנים הקלים. מגיע למשחק העומד. עכשיו שהיה עובד לברימון, תום מעיין, הלך לעשות סטל קל שלא מתאים בתור רגע. קורנליוס. סיגרס מחליק, מעיין ייקח את השלשה וגם יקלע. יפה, תיקן. בטעות הקודמת, חשוב מאוד בשביל שחקן חוץ, הזריקה הראשונה שנכנסת פנימה, זה פיתחון אחר לגמרי. עומר טל, נותן את זה לברקוביץ', ברקוביץ' משעה, זורק את זה למעלה, אני חושב שיש עבירת תוקף של נסטרנקו, אכן כן, הוא דוחף שם בניסיון להגיע לכדור. איזו עונה של איגור נסטרנקו, זה יכניס אותו בדלת הראשית לליגת העל בשנה הבאה. לפעמים אתה יורד שנייה, יורד לליגה השנייה כדי לחדש, לחדש את הסקיל שלך, את היכולת שלך. עכשיו סטיבנס, נותן את זה למטלון, שוב סטיבנס, לוקח את זה פנימה, נעצר בעבירה, הפעם של בקלס. זה גם חצי מחג מבטר עליה, שמת לב, מעדיף את המגע פנימה, ועכשיו הוא מגיע לפעידת פנדל שלו. אוקיי. למי שלא ראה את אמין סטיבן זורק עדיין מהקו, אתה אומר שאתה מחסיר נשימה כל פעם שהוא מגיע לקו. זה לא יפה, זה לא יפה, זה גם לא טוב, אבל הוא עובד עם מאמן קליעה ומנסה לשפר את זה. אתם רואים, יש לו עצירה והוא זורק ביד אחת, זה באמת טכניקה שהיא לא... טכניקת יידוי זה נגרר לזה, אבל יידוי חלש. ראינו כדור ראשון קצר של סטיבן, גם הכדור השני לא, מקפץ לו פנימה, אבל זה נכנס לו לראש, וזו הבעיה. זה בתוך הראש שלו, כבר זה שד. יש כל כך הרבה טכניקות, לא רק טכניקה של זריקה, טכניקות של חשיבה, של נשימה, של מיינדסט שאתה מגיע לקו העונשין, שאפשר לעבוד איתו. ברקוביץ'. זה לא עבוד לגמרי, בוא נגיד ככה. סיגרס, סוף שעון, חייב לזרוק את זה לבד, סיגרס מסתובב, סיגרס על הבאזר, יש לו שתיים. וואו, סטיבן זה היה לו בתוך הגרון, עודד, בתוך הגרון. זה הכל פישון, פיור טלנט סיגרס. סטיבן. זה קורנליוס. מעיין, קלה שלושה אחת. השנייה בחוץ, עוד עם הקפה של סטיבן. זה הוא עושה מצוין, אחד מהטובים בליגה הלאומית. נסטרנקו מוציא לסיגרס מאותה בלטה, קצת התרחק וזה בחוץ.
סטיבן זר, עם ריבאונד שלישי או רביעי שלו. איזה מוכשר הוא, זה לא יאומן. בקל סוגר טוב, עתק ברגין. אם הוא משפר, אמין סטיבן, את הציפיות העונשין שלו, בליגה הזאת הוא מפלצת. שמעת מה אני אומר? מפלצת. הוא תנועתי, הוא חזק, הוא יכול לשמור על כל עמדה. בריבאונד הגנה, התקפה. מטלון. נותן לקורנליוס את המבט טוב, לא נכנס. הזריקות האלה מבחוץ חשוב מאוד. ברקוביץ' נעצר, נותן אחורה לטל, טל לוקח את תום מעיין לסל, מחזיר את זה דווקא לנסטרנקו עכשיו. ברקוביץ' על קו הבסיס, קפה קצת תקועה, טל מנסה לשחרר את זה עם שלושה וגם מצליח. יש לך את ברקוביץ' במגרש, הוא תמיד נמצא את השחקן החופשי. וזריקה פנויה. 5 נקודות לעומר טל מתוך השבע של הפועל חיפה, והקבוצה באדום ביתרון. מטלון לקורנליוס עם החדירה, נעצר על ידי נסטרנקו. סטיבנס מבקש את זה, זה הולך הצד השני, אבל ברקוביץ' מתערב. זו מסירה בלתי אפשרית מהלופוס בצד החזק לקורנר בצד החלש. אי אפשר למצוא מסירה כזו בכדורסל. השלשה של עומר טל. מטלון, בקס יוצא אליו חזק, סוף שעון, מטלון עושה צעדים. בקס, עיבוד כדור של טל. מעיין עם קורנליוס, נסי לשחרר את מטלון, מוציא את זה החוצה לסטיבנס. מעיין פנוי, מקבל, חותר ימינה, נעצר, מוציא החוצה קורנליוס, כי לא נשאר זמן מרחוק כמעט. סוגר את הצבע, פול חיפה יפה מאוד, יודעת שמטלון זה מפתח, כל פעם שהוא חותר יש שחקנים עליו. בגלל זה התקפה של מוצקין חייבת להתנהל הרבה יותר מהר. בגלל שמטלון חייב לצאת את זה במצבי סריקה טובים, הוא חייב לנוע הרבה יותר מהר, והכדור חייב לעוף מיד ליד. כל אחד שיקבל את הכדור, תשים לב, דבר ראשון מוריד אותו לרצפה. מסמן לנו, רוצה למסור, הגנה מסתדרת. הכל כל כך צפוי, כל כך ברור. במקום להעיף את הכדור, שהסכנים יוכלו לחתוך, לעשות שוטר פלס למטה, לעשות עוד דברים. המשחק העומד הסטטי הזה לא יביא פתרונות לאורך זמן. סטרנקו מחתים מהקו את הזריקה הראשונה, שחקן של 84% עונתי, ועכשיו הוא עם 0-2. אתה מנחס, לא ראיתי דבר כזה. זה לא אני, זה הטבעות פה. 5-50 בסוף רבע ראשון. עכשיו עבירה של, אם זה בקל זו שנייה, ואנחנו יודעים מה זה חיפה עם בקל, זה מה זה חיפה בלי בקל. נכון, גם בלי. אם הוא לא טוב, הוא מאוד מאוד משפיע. הוא בעייתי מעבירות, כי הוא קודם כל מושך כל כך הרבה תשומת לב. הוא גדול שנמצא בכל כך הרבה מקומות. הוא גם בא לעזור בהגנה, הוא גם נותן במפים לשחקנים שחותכים. שנייה נתפס בעין, אתה מבין מה זה? גם אם הוא לא אשם. גם אם זה לא היה נשרק עבירה למישהו אחר באותה סיטואציה. ג'ורדן לואיס עולה, אתמול חגג 31, לואיס, מזל טוב. הנה קורנליוס, הכדור שלו הולך פנימה. קורנליוס מוכיח שהוא רוצה לקחת את המשחק על עצמו. מוכיח את זה. הרעני, חד, מאיים על הסל. גנרול, הסטרנק הולך אחורה וגם דרך להניש. סיגר, ללויס, טל, שצעדים. יפה, אבל עושה דברים יפים עכשיו בהגנה, עם תיאומים, עם החלפות, וקריאת מוצקין מכריחה את... עושים את הכדור מהידיים של סיגר. מוצקין ביתרון נקודה, סטיבנס עם הכדור. מטלון, ייקח את זה מחצי מרחק, זה קצר מאוד. ברקוביץ' רואה את עומר טל, מעדיף את המסירה דווקא לסיגרס. עכשיו זה עובר ללויס בצד השני. טל פנוי, מקבל, לא זורק. מול אקפרגין, עובד יפה עם הרגליים, אקפרגין.
בסוף עומר טל מהיר יותר, זריז יותר וגם חכם יותר. יפה מאוד הפועל חיפה, הרבה פקים וחדירות, פיתוחים. אתה רואה, משחק עומד שוב פעם, מניע את הכדור. סטיבן, יפה, כדור מצוין להקפר. אחד הדברים היחידים שעובדים למוסקין, זה המסירה בין גבוהים ואמין סטיבנס. מדי פעם מופיע קורנליוס, מדי פעם מופיע מטלון. אולי גל טסטר זה רעיון טוב עכשיו לזרוק למגרש. עוד מישהו מהם מבחוץ. ברקוביץ' עם החדירה הזאת בנפילה מסיים. 4 נקודות רצופות לניב ברקוביץ'. מחזיר את היתרון להפועל חיפה. אופק אביטל תכף ייכנס בצד האדום. קורנליוס למטלון. הולך שמאלה, מעביר את זה חזרה לקורנליוס, יש לו מבט טוב, ושוב הזיקה קצרה, נסטרנקו, נותן לטל, לואיס, סיגרס, אומר טל פעם נוספת, חפש את נסטרנקו, מוצא את ברקוביץ', וברקוביץ', שוב אומר טל לשלשה, לא הפעם. מטלון ברגין מרחוק, זה לא הטווח שלו, אבל הוא לא נגע בכדור, הוא לא נגע בכדור. כשהוא שרק ביחד עם סטיבנס הם אחד על השני, הכל שם תקוע, וכל פעם שהוא חייב מקבל את הכדור באייפוס, השחקן הגנה שיורד לתוך הצבע. אלה לא זריקות שהוא אוהב, לא הוא ולא אמין סטיבנס. בגלל זה אני אומר, בשילוב ביניהם לא מדהים. סוף שעון להפועל חיפה, ברקוביץ צריך לקחת את זה לבד, הוא גם עושה את זה. כדור חוזר ארוך. עכשיו סיגרס מתעופף ביד שמאל. הגנה טובה של מוצקין. כדור נפל רחוק. יתרון 3 להפועל חיפה. קורנליוס למטלון. נמלא אקברגין על ג'ורדן לואיס. ביד שמאל לא מצליח סטיבנס פעם אחת על ריבון התקפה, פעם שנייה הגיעה האחרונה של ג'ורדן לואיס, הכדור יהיה של מוצקין. חילוף כפול בהפועל חיפה, לייש והביטה למגרש, בצד השני גל טסלר מחליף את דרום קורנליוס. כמה כוח יש להפועל חיפה מהספסל, גם הביטל וגם נועם לייש, שני קלעי שלשות יוצאים מן הכלל, עושים בוסט כל פעם מחדש ומכנסים, בעיקר מפנים את הדרך לנסטרנקו. שוב מחצי מרחק הפעם, זה נכנס לנקודות ראשונות לנועם מטלון. אתה מבין שהוא מכניס את עצמו לבד המשחק, בדרך כלל שאחד השחקנים מתקשה אז הקבוצה עוזרת, חסימות, תנועתיות. פה מטלון, אם הוא לא יכניס את עצמו לבד הקבוצה למשחק, הוא בבעיה. עבירה תוקף של נסטרנקו, עבירה שנייה גם לאיגור נסטרנקו, שני הגבוהים של הפועל חיפה עם שתי עבירות בתוך הרבע הראשון. גיא פרבר מחליף את ברגין, ועכשיו זה מעניין, כי מוצקין עכשיו זה קבוצה שונה, כי נכון. פרבר הוא 4 עם קליעה, נכון, וסטיבנס הולך לחמש, וגם טסטר יכול לקלוע מבחוץ, וזה תראה אם נסטרנקו יותר טוב כשרק עם אחד הגבוהים בפנים. עכשיו נסטרנקו יוצא, מתחיל לשחק, אתה יודע, עכשיו הוא מכניס את בקלס במקום נסטרנקו, שניהם עם שתי עבירות. רד חסין עכשיו צריך להתחיל מאוד מוקדם של המשחק, להתחיל לעשות תיאומי הגנה, התקפה, הוא שם את ג'ורדן לואיס על סטיבנס, ואת בקלס על פרבר, אומר פרבר יקלה מחוץ לקשת, אז אני יכול, הוא יכול לשמור עליו, הוא תופס אותו, אבל הוא יכול לקבל איזה עבירה. עכשיו מה זה, לא שם לב. מטלון, שניים איתו מתחת הסל, מעיין, הנה פרבר, ואסור. פרבר, אנחנו מאוד אוהבים אותו, יד טובה מבחוץ, גבוה, אינטליגנטי, הוא היה קצת יותר אגרסיבי הגנתית ובריבאונד היה אפשר יותר להשתמש בו, ועדיין הוא משחק בו 20-25 דקות, אל תתבלבל. אביטל, לואיס עם הג'אמפ, קופץ החוצה. מטלון, סטיבן, עכשיו פרבר לא לוקח את הזריקה, מציא את זה למעיין, נעשה להכניס נימה לסטיבנס, אבל בקלס לא, הגיעה האחרונה של סטיבנס. אומרים השופטים, עוד חילופה במוצקין, ניב אוזן מחליף את תום מעיין, גם את אוזן רואים אותו כבר כמה שנים בליגה הלאומית, כן, רק אז מחליף גם פה, גם בקריית אתא.
דווקא בקבוצה הזאת של המגרש, קריית מוצקין, היא צריכה לרוץ הרבה יותר. היא לא יודע אם היא מתוכנדת לרוץ, אבל היא יכולה לרוץ הרבה יותר. פקס לשלשה. תן, צ'אק, לרוץ. עכשיו תראה, מביאים את הכדור מהר, עוצרים, סודרים את ההתקפה. סטיבנס נפצע. זה פה פצוע. סטיבנס נפצע, והוא מדדה לו החוצה, או לא ממש. לא ראינו מה קרה לסטיבנס, אבל זה נראה משהו באזור האכילס או שריר התאומים. לא ראינו את הפציעה, לא, ראית לא משהו? לא, לא, לא ראיתי. אולי אנחנו ננסה לקבל מבט ולהבין. תסתכל עכשיו שמעון. הוא מחזיק מיד את האכילס. ופציעות שאתה לא רואה ואתה שוקע לא, על האכילס, לא, הן פציעות לא טובות. זה יכול להיות אכילס, זה יכול להיות הקרסול. אקפרגין עכשיו על המגרש במקומו של סטיבנס. אנחנו כשנדע מה קורה איתו כמובן נעדכן אתכם. טסלר לפרבר, מחזיר את זה לטסלר. רום קורנליס שוב על המגרש, הנה הוא מקבל את הכדור, מחזיר לטסלר. נימה לאקפרגין, יש עבירה של להב הולין. עכשיו יש ריווח טוב של החמישייה שעל המגרש, שאקפרגין מתחת לסל נסה לנעול. כל פעם שיש חילוף זה לא יכול להחזיק לאורך זמן עודד. פעם מאמנים יודעים להתמודד עם זה, להביא עזרה, לעשות דאבל אפים. לורנס אקפרגין כבר בין 31, אמריקאי בריטי. שחקים כדורסל בבריטניה? גם, כן. אוקיי. סטיבנס מנסה ללכת קצת על הרגל. אקפרגין הוא הקלה עונשין היותר טוב מבין השניים, הוא 57% מהקו. 57%, והוא היה יותר טוב מבין השניים. בהרבה. פי שניים כמעט. שניים משתיים עכשיו, בפרצוף שלך. מה שלומו של סטיבנס, דרור? אז הפיזיותרפיסט של מוצקין ניסה לטפל, ניסה להבחן. רועי פרל גם הגיע תוך כדי ושאל מה המצב אם אפשר להחזיר אותו. סימנו לו לקום, לנסות לקפוץ, קפץ פעם במקום, הרגיש את הפציעה חוזרת וירד לחדר ההלבשה. נמתין לראות אם יחזור וכמובן נעדכן אתכם. תודה רבה, פקה, שבינתיים ברקוביץ' נותן להולין. אבי טל, בסוף השעון. להב הולין יצטרך לקחת את זה, והוא גם קולע. להב הולין לא משחק הרבה בקבוצה הזו, בקושי דקה וחצי בממוצע, בסך הכל בין 20, אבל כמו שראינו את השלשה ההיא של ונדל, זוכר אותה? אז הנה הולין עולה, צריך לקלוע, הוא קולע. פרבר, הלייש. עכשיו, זה שושני מנחת הסל. הפועל חיפה זה מסתכלת בהרכב נמוך אולטרה. זה יוסטון בנמוכים. נגד פיניקס של פעם, של נש. כדור אחרון אדום, אצל ג'ורדן לואיס, עובר בקלות את קורנליוס, אבל מחטיא, והרבע הראשון מסתיים. רבע עתיר באירועים, לא כל כך עם כדורסל. חלש מאוד של כדורסל, עדיין גישושים. גורר את קריית מוצקין, הפועל חיפה לרמה שלה, אתה יודע, ללמטה, לחפירות. תראה לי כמה זמן תוכל להחזיק מעמד עם זה. 16-15, הרבע הראשון. Guys, they're putting pressure on the ball, so you got to get open and get the ball in the spots, okay, offensively. And if they try to deny the pass to the on the fist five, fist four, okay, you have the swing and the backswing. Keep moving. Don't break the place. Run all the way. Don't break the place. Rock. Come back. Drag him up. Drag him. כן, קח את הדבר הזה. We go, Niv, Ofek, Noam, Jordan and Ofek and Rakib. Offensively, let's run the three. Okay, Rak, you up top. Let's go all the way to the step up, okay? Let's all the way to the step up. If they show quick passes, guys, against their show, we keeping the ball too much in the hands. Quick pass, skip pass, close out and drive, okay? It's our ball. It's our ball. Let's go.
הפועל! אתה חושב שזה קצת יותר מהר אלעד חסין אומר נגד השואו שלהם, תוציאו את הכדור יותר מהר מהידיים. רבע ראשון, אמרנו לא רבע ראשון טוב של כדורסל, האחוזים משלוש עוד משתי הקבוצות, רק שלושה אסיסטים למוצקין, היא מובילה את הליגה באסיסטים, 23 בממוצע. רוב המסירות שלהם פנים על הגבוהים וכסל, הם פחות זורקים מבחוץ, פחות גם פולעים מבחוץ. כל המשחק שלהם הוא הפוך. שתי הקבוצות אבל תוכנית המשחק שלהם נפגמה, כי שתי עבירות לשני הגבוהים בצד של הפועל חיפה. סטיבנס פצוע בצד של מוצקין, והם עולים עם שושני בעמדת הסנטר כרגע. אביטל עם נועם לייש, עם ברקוביץ', ג'ורדן לואיס ובקלס על המגרש בצד של הפועל חיפה. עכשיו עבירה של פרבר. אני אוהב את החמישיות של מוצקין. זה חמישייה שיכולה לחוץ על הכדור גבוה, זה קבוצה שיכולה לקחת תרים על הרוז במגרש הפתוח, להעיף שלשה פה ושם. הגבוהים הם סוג של אורגן לקבוצה הזאת, שני הגבוהים ביחד. לייש, נסה להוריד לבקלס, מוציא את זה חזרה לברקוביץ', נכנס למרחק, חזק מדי. סע, שוב פעם, אתה רואה, ב-DNA שלה, הם עוצרים את המשחק. טסלר. נימה לקורנליוס, אבל לא רצו נכון את המסלולים במתפרצת הזו. נכון. שושני. מוציא לקורנליוס. טסלר בפינה, אוהב את הפינות. אבל העונה הזו הוא רק עם 29% מחוץ הקשת. אביטל. תכף יחזור נועה מטלון. אביטל בינתיים עם החדירה. שוב משאירים את ברקוביץ' פנוי, וזה מקפץ פעמיים ויוצא החוצה. כדור יישאר של הפועל חיפה, נגיעה האחרונה של פרבר. מי עכשיו יורד למטה? לא, בקל סלח להביא את הכדור. אוקיי. אבל אתה רואה שהוא... קשה? כן. תראה אותו מחזיק את הידיים על המותניים, הוא חולה. וזה בעיה. למרות שיש שחקני כדורסל שאמרו לי, אולי אתה יכול להגיד את זה גם, שלפעמים שאתה חולה, אתה מאוד מפוקס. אחד המשחקים הכי גדולים שלי בהיסטוריה שחזרתי משפעת, שפעת קשה, שלא התאמנתי יום קודם, התאמנתי כזה חצי כוח, אתה יודע, אחד המשחקים האדירים, ואתה מזיע את זה החוצה, אתה רוצה כל הזמן להזיע את זה החוצה, לרוץ, אתה מרוכז. טסלר מגיע לסוף השעון, פרבר מקבל את זה מתחת לסל. טוב מאוד, יפה. תנועתיות, מהירות, תנועה מייצרת חיים, הרבה מצבים, הרבה אפשרויות. נקודות ראשונות ברבע השני שייכות לקריאת מוצקין. בזווית העין אנחנו אפשר לראות מתחת הסל את אמין סטיבנס חוזר למגרש, צולע, אבל חוזר. עבירה שלישית של בקר? עבירה תוקף? לא. שמי זה היה? אולי של לואיס? עבירה הייתה של ג'ורדן לואיס. לא ג'ורדן לואיס, סליחה, של מי? אני חושב שכן. שושני בשלב עבירה. אותו דבר. יוצאים לקלעים בחוץ, גם למטלון וגם לפרבר וכל פיק אנד רול, לגבוה פנימה, משאיר אותו לקרסל. עכשיו במקרה זה השושני, אבל לסרק את זה מהר את הפיק אנד רול, לייצר את החינוך, למצוא את האיש הפנוי בצבע. סיגרס חוזר במקומו של נועם לייש. העבירה מקודם נשרקה לחובתו של לייש, והוא ככה עדיין מדבר פה עם השופטים על השריקה הזו. עומר שושני, בוגר מחלקת הנוער של הפועל תל אביב, כבר בן 23, 2.6 מטרים, שנה שעברה היה במכבי רחובות, לא באמת קיבל דקות משחק, עוד לא ראינו אותו מקבל דקות משחק אמיתיות בלאומי, אבל הנה עכשיו יש לנו הזדמנות לראות אותו. הוא כבר עם 4 נקודות. דרור פקד, יש לך עדכון לגבי מצבו של סטיבנס? אז בשורות מאוד מאוד לא טובות מבחינת מוצקין. סטיבנס לפחות סיים את המשחק היום, לא יחזור לשחק, מקבל 5 קרח, לפחות ביקש לעלות על הספסל כדי לעודד ולהיות עם החברים. תודה רבה דרור. אז סטיבנס בחוץ, וזה אומר כדורסל אחר, וזה אומר בקלס חוגג. אוזן פרבר, פועל חיפה באזורית, פרבר מפציץ ומחטיא. אביטל, תן ללואיס. ברקוביץ', נימה לבקלס.
בקס אלפר ומגיע העזרה של שושני, הוא שולח את זה לאביטל בצד השני לשלשה, וזה מה שאופק אביטל עושה. הכל מתחיל מהיתרון פנימה של בקס, לא משנה אם הוא שומר עליו, שושני, ברבר, הוא מקבל את הכדור בלופוס, דווקא זה הכל מגיע מהספסל. הנה בצד השני, טסלר מראה שהוא יגיע גם. כן, טסלר צריך להיכנס למשחק, אתה לא יכול לשחק בקליעה מבחוץ, אתה לא יכול. שוב פעם, בקס, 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 הכל מתחיל מהלופוס, סוג של פליימקר. שוב פעם, פנימה, ברגע שהם זיהו, יצא את העבירה. עבירה תוקף של ברקוביץ', כמה אתה לא תוקף ונשרגו נגד הפועל חיפה? שלישית או רביעית. נכון? אם זה בפיק אנד רול, אם זה בחסימה לגבוה, אתה לא יכול לבוא בתנועה, אתה צריך לעמוד ולחסום. אקברגין חוזר, מחליף את שושני. שושני יהיה לו תפקיד משמעותי יותר במשחק הזה, בעקבות תיאבו של סטיבן. רואי פל עכשיו, הוא כל הזמן מגיב למה שאלת חסין עושה. עכשיו, כל התקפה, לפחות ב3-4 תקפות, אנחנו כדור הלך פנימה לבקס, זה היה סוג של מיסמץ'. עכשיו הוא הכניס את אקברגין, ולנסות לפחות את זה לנטרל. ברקוביץ' צריך לרדת לספסל, מכיוון ויש לו דם. חוזר במקומו עומר טל. רוצקין ביתרון של 3, 23-20. מטלון, יאוזן, פרבר מסתובב, זה בחוץ, אבל אקברגין פעם אחת לא מצליח. גם מרון שזיקה, גם הסגירה לריבון, זה יפה. זה המשחק, הרבה יותר משוחרר עכשיו גם של מוצקין. אביטל. אז זה כבר סיפור אחר. כן, לא מצליחים להכניס את הכדור לבקס. אביטל מוריד עכשיו לבקס מתחת הסל, יש עבירה מאחור של פרבר. עבירה שנייה של פרבר. קורנליוס חוזר, פרבר יורד. בקס עם שתי נקודות, ריבאונד ואסיסט עד כה. כשהפועל חיפה משחקת רק עם בקס, בלי קורנליוס, אז אין לה יתרון. עם מיסטרנקו. עם מיסטרנקו, סליחה. אז אין לה יתרון בצבע. אתה יכול לשחק גם עם קורנליוס בפנים, וגם עם מטלון הוא מספיק גבוה כדי לתת שם פה ולקחת ריבאונד. העיקר שיהיה זרימה מהגנה להתקפה. תנועה, תנועה, תנועה. כל הזמן לייצר אפשרויות לשחקנים. בקס כמעט יצאה בו פה מרכב עונשין. נראה לי המחלה של אמין סטיבנס מדבקת. עוד שחקן של 84% מהקו, כמו נסטרנקו, בקס. אחת משתיים. טסלר. למטלון. אוזן. קורנליוס. איזו מלחמה, והנה בקל, שים עבירה, שני שופטים, שחקו הפוך, נכון. עכשיו תראה מה קורה פה. נחכים השופטים להחלטתו של כפיר מואלם, אבל כל אחד צריך לשחוק מה שהוא רואה. הוא השופט בכי, שני השופטים שחקו מה שהם ראו, שני שופטים שחקו דרך אגב תוקף. ואחד שיגרום תקף נגד המגן. זה בסדר גמור, שקה נכונה בעיניי. זה מציל את בקל מעבירה שלישית, וזה העבירה הראשונה של אקברגין. הראשונה של אקברגין. סיגרס, לואיס, עומר טל עובר על קו הבסיס, יש עבירה, אין נקודות. עבירה רביעית קבוצתית, האחרונה שהייתה לתת לקריאת מוצקין ברבע הזה. לואיס, סיגרס עם הג'אמפ הגבוה הזה שלא נכנס, אקברגין עם סגירה יפה לריבאונד. קריאת מוצקין רצה למטלון, עם עלי אקברגין, עומר טל עם העזרה, זה עבירה. לא נותנים סלים קדימה פה, איך יש לה מספיק עבירות לתת בלי להשתמש בזה. עבירה הראשונה של טל. תום מעיין חוזר מקומו של ניב אוזן. הצליחה להעט, רואים פרל עם החמישיות עם החילופים את המשחק ריצה של הפועל חיפה. בינתיים מוצקין משיגה בדיוק מה שהיא רוצה. מטלון,
נכון, נכון, החוזה קליעה האלה, מחצי מרחק, מה שנקרא מידל ריינג' זה עושה את כל ההבדל מבחינת מוצקין, גם פארבר, גם מטלון. תכף יחזור נסטרנקו, להפועל חיפה. עכשיו טל, נימה לבקל, למה הוא מחכות עם נסטרנקו למחצית השנייה? ושצאת השלישי. אני לא בטוח שבקלס יכול להמשיך לשחק כל כך הרבה בגלל לא המחלה. לא בטוח שהוא הולך על בקלס. בוא נראה. מעיין טסלר פנוי, טסלר זורק את השלשה, היא הולכת החוצה. אקפרגן עם כדור חוזר בהתקפה, בקלס צריך להיזהר, ויש שם שתיים של אקפרגן ובקלס. אגב, זה טכני, בטח, פלופ, זה טכני, הפלופ, מקבלים טכני בליג הזאת. אבל הוא מזהיר, הוא מזהיר פעם ראשונה, הוא מזהיר. פרגין עם הנקודות, מגיע כבר לשש. עומר טל לוקח את זה לבד, יודע למה. עומר טל עם שבע, מוביל את קלעי הפועל חיפה. יש לי נציבות השנה, עומר טל, גם הגנתית, גם התקפית. טסלר מול בקץ. פרגין עם ג'ורדן לואיס על הגב, יוצא לטסלר, חוזר פנימה, מטלון רץ שם אחרי ההגנה, אקפרגן מוציא לקורנליוס, מקפיץ את בקלס, עוד מסירה למעיין בפינה. עכשיו, עכשיו מוצקין שחק את כדורסל, עודד, אם שחק את כדורסל, הפציעה של אמין סטיבנס שחררה פה איזשהו משהו בתוך הקבוצה, אני לא יודע אם תצליח את המשחק, אבל זה נראה כמו משחק כדורסל. אבי טל, שניים לוחצים עליו בפינה, והוא מאבד. נסטרנקו וברקוביץ' במקום בקלס ואביטל. תום מעיין כבר עם שתי שלשות, דיברת על אחוזי הקליעה שלו עם 2-3 מחוץ הקשת. בקלס נושם מהברכיים, ככה אמור לי להגיד. אתה בחרת את תום מעיין כמפתח וידעת מה אתה אומר. היכולת שלו לזרוק מבחוץ ולייצר נקודות ולשלוט במשחק, זה בשביל זה הביא אותו למוצקין. יתרון נשיא של קריית מוצקין, קורנליוס רוצה להגדיל אותו עוד יותר, לא מצליח. זריקה טובה, זה זורית נסוגה, משאירה את כל הקשת תנויה. לואיס, ברקוביץ' נתקל שם בקיר, חוזר החוצה. סיגרס, עם החדירה, סיגרס, חזק מדי. כדור חוזר צהוב. מטלון, טסלר ממתין, טסלר ייקח את זה. זה הזיקה שלו, זה חייב לקחת, לא משנה מה התוצאה. איזה כדור גדול, איזה כדור גדול של ברקוביץ', דרך הרצפה, מסירת הולכה ללאה פקל. הם מגיעים לזריקות שלהם, ברגע שמחתיאים, הפועל חיפה מענישה אותם כל פעם מחדש. 4 נקודות למתפרצת, להפועל חיפה, למוצקין אין נקודות למתפרצת, היא לא רצה כמעט, מעדיפה את המשחק העומד. מטלון, זריקה לא טובה. למה לא? היא לא נכנסה. היא לא נכנסה. זה משהו אחר. סיגרס עכשיו עולה להתקפה אחרי שקשר את הסרוכים שלו. מצטרף לחברים. ברקוביץ' מוריד לנסטרנקו. הוא ממתין, אבל מחתי. עוד כדור חוזר של אקפרגין, החמישי שלו במשחק. תגיד, יפה השלב של הפועל חיפה. סקרין דה סקרינר. טסלר עוד זריקה שלו, קצת מכריח, לא? טסלר לא, משחק את המשחק, מה שההגנה נותנת לו, הוא נמצא כדי לקלוע, הוא לא ריבאונדר, לא אסיסטנט, לא עוד, הוא, התפקיד שלו זה לזרוק לסל. בימים שזה נכנס פנימה זה יפה מאוד, בימים שלו, אז לא. פסק זמן עכשיו של, רגע, כן, של הפועל חיפה. 11 שניות ראשון הזריקות, דקה 44 לסיום המחצית, 30-27 לזכותה של קריית מוצקין. היי גייס, גייס, ליסן, we don't have to run every time, okay? We said control the tempo, control the tempo. We have a layup like you had. Perfect. If not, control the tempo. It's a continuation. It's work. Yeah. You're not looking for the tempo stuff.
That's exactly. That's exactly. Okay, we run like this. 11 seconds. Niv, you are with the ball. Igor, sorry, Jordan, pass the ball. Jason here. Omer here. Dribble. Look for this back cut, okay? If you don't have it, dribble. Niv, you coming to get the ball. High pick and roll. Okay, high pick and roll. Jason, you are here. Jordan, you spread. Igor, you cut to the rim. Let's go. בזמן שאנחנו כבר שמענו את ההסברים של אלעד חסין, ראינו בקצה התמונה את בקלס, ואולי פקאט שיכול להוסיף לנו עוד כמה פרטים. מה שלמה של בקלס, דרו? לא שומע אותנו עכשיו. פקאט, מה שלמה של בקלס? רק אם בקלס ירד לספסל, בהתחלה אמרו לנו שהוא בסדר, לקח תפוז, שזה לא מאכל רגיל לספורטאי באמצע משחק כדורסל נגיד, פתאום הלבישו אותו בגדים חמים, השפעת שהייתה ביומיים האחרונים והחום שלפני המשחק כנראה משפיעים שוב, הלבישו אותו, כנראה שהוא ינסה לחזור במחצית השנייה. תודה רבה, בינתיים מסתדרים בלעדיו אחרי השלושה הזו של ג'ורדן לואיס. שוויון 30. מעיין אקפרגין אוזן חוזר פנימה אל הסנטר שלו, סוף שעון למוצקין, אקפרגין עושה מזה נקודות. אקפרגין עכשיו למוצקין, מה שהיה בקלס להפועל חיפה כמה דקות טובות שלהם, אז צריך ללכת על זה שוב פעם ושוב פעם, כשנסטרנקו עם שתי עבירות הוא גם ישמור פחות טוב. נכנסים לתוך הדקה האחרונה במחצית הראשונה, הכדור הולך לנסטרנקו, איזו חסימה של תום מעיין, והכדור הזה גם נשאר בידיים של מוצקין. תעניש, תעניש ילד! לא מצליח להעניש. מומנטומים. אחוזי קליעה מבחוץ. מוצקין לא יודעת לשחק מהר. היא לא יודעת לשחק, היא בנויה על משחק איתי. וכשאתה מכיר לשחק מהר, היא לא טובה בזה. עבירה שלישית. לא, מגן. מואלה. עבירת מגן של קורנליוס. אם לא טועה, עבירה שלישית של קורנליוס. אולי היה בתוך הצבע. לא, קונה לזה עבירה שנייה. למה לא תוקף בעצם? איזה מסירה יוצאת מן הכלל. עזוב שהחסימה היא מדהימה, אבל המסירה של עומר טל, מסירת הולכה ממש לתוך היד. אם מסטרינקו היה עושה פייק זריקה, היית רואה את מעיין נוחת בחנייה. טוב, מעיין עד כה עם 6 נקודות. משחק טוב שלו היום. אבל... עזוב, משחק טוב רגע, שלו. מה? אפס אסיסטים. משחק טוב שלו, היא לא נותנת הרבה אפשרות לאסיסטים, הפועל חיפה. וגם המשחק של מוצקין הוא משחק של... איך נגיד לך, זה משחק העומד. קשה מאוד לתת אסיסטים במשחק העומד. זה טוב במשחק הפתוח, פיק אנד רול, על ליופים, אתה מגיע למספר אסיסטים גבוה. במשחק העומד, הרכזים סובלים מזה. טרנקו שוב מחטיא. נחת מארבע מהקו היום. פער של 4 שניות בין השעונים. אם יסל, אלעד חסין מבקש פסק זמן. מעיין בימין, קצר, ריבון של אוזן, מוציא את זה החוצה. מטלון, לא. נסטרנקו, יש עבירה של מעיין. ושוב נסטרנקו יעמוד על הקו. כמה הזדמנות שנייה יכולה מוצקין לקבל, וכמה היא מחטיאה את הזריקות החופשיות האלה. כמה יש להם מהקו? 3 מ-14 מחוץ לקשר. נורא. ושמונה כדורים חוזרים בהתקפה. מהקו? 5 מ-6, לא הגיעו כמעט. אוקיי. במשחק ביתי, כן. במשחק עומד, שתוכפים את הכדור פנימה, הגיע רק 6 פעמים לקו העונשין. היא גוררת הפועל חיפה לקצב שלה, למספרים שלה. זה ייגמר בסביבות... 70. זה קצב של 65-70 לקבוצה, זה מה שהיא רוצה. להוריד את הפועל חיפה ב-20 נקודות מהממוצע שלה. אבל אתה יודע שלאורך זמן זה לא תמיד עובד. אולי היום זה כן יעבוד, אבל בדרך כלל לא. נסטרנקו מדייק בכדור הראשון. מחזיר אותנו לשוויון 32. שתיים משתיים לנסטרנקו,
יורד עכשיו לנוח, אבל עוד קודם לכן יש פסק זמן של קריאת מוצקין כדי לתכנן את המהלך האחרון, 8:30 לסיום המחצית הראשונה. מוצקין בפיגור נקודה, 32-33. שי, אתה מוציא את הכדור. סום מתחיל בצד החזק, רום, אתה מתחיל בצד החלש. נועם, אתה מתחיל פה למקרה שיהיה לנו בעיה לקבל את הכדור. וטסלר, אתה על המגרש, תעלה לפינה למעלה. רום, אתה יכול תקבל, לא יכול תום. אני רוצה שרום יקבל את הכדור. נועם, איך שרום יקבל את הכדור, אתה רץ לפינה. תום, אתה רץ באמצע לטבעת. רום, אתה רץ עם הכדור גם לטבעת. פרבר בא בגב שלך לשלשה. התרגיל הזה מכוון לגיא פרבר. מי שיקבל אותו, אבל מי שיקבל את הכדור יהיה קורנליוס. בוא נראה איך זה מתבטא במבחן המציאות. 8:30 לסיום המחצית הראשונה. חיפה לא לוחצת, קורנליוס רץ, מעיין חותך ראשון, קורנליוס חותך שני, טסלר משתחרר, טסלר ייקח את הזריקה שתסיים את המחצית הראשונה. הלאה טסלר! אתה מבין? 34 מוצקין. אתה מבין למה הוא צריך אותו על המגרש? הוא מסוכן בכל רגע, עם הכדור, בלי הכדור, ההגנה מתרכזת בו. 34 מוצקין, 33 הפועל חיפה, אחרי 20 דקות של כדורסל, באולם בגושן, צמוד צמוד כאן. אז אנחנו נתחיל דווקא עם חיפה, עם החדשות הטובות מבחינתם, כי רקים בקלס, כמו שאתם יכולים לראות עכשיו, עולה על המגרש, חוזר, הוא מרגיש קצת יותר טוב. אלעד חסין מבקש לשלוט בקצב ובריבאונד ההתקפה והאגרסיביות נגד האגרסיביות שלהם בלחץ על הכדור, ורועי פרל מבסוט מההגנה שלו במחצית הראשונה ומבקש לעצור את הרצף של הצד השני. תודה רבה דרור. אז מוצקין עולה עם מעיין, קורנליוס, מטלון, פרבר ברק פרגין, הולכים פנימה למטלון, חוזר החוצה למעיין, פרבר מתפנה ומחתי. עוד זריקה טובה שלא נכנסת. סיגר, בקלס, נסטרנקו, סיגר, נסטרנקו הולך פנימה. היו פה שני דברים אדירים של נסטרנקו. קודם כל החסימה, מעיין עדיין לא יודע איפה הראש שלו. חסימה ראשונה וחסימה השנייה של ברקוביץ' משאיר את נסטרנקו לקרס אר. קורנליוס, נו! נקדים על אקפרגין עם החדירה על נסטרנקו, לא מצליח לסיים את זה. הכל כל כך איטי בהתקפה, עד שמגיעים. סיגרס חצי מרחק, צ'קה. אמרנו, הפועל חיפה תמצא את הקצב שלה, יש לשחקנים כל כך הרבה מוכשרים, גם לסטריקו בפנים, גם ברקלס וסיגרס, יש לך את ברקוביץ'. תשמע, מוצקין צריכה להיות מרוכזת בכל שנייה למגרש ולהמשיך את הקצב, תנועה, תראה, זה, שוצרים את הכדור, עכשיו זה יסתיים בסן או בעבירה לסן, אבל התנועה חייבת להיות הרבה יותר חדה, הרבה יותר מהירה, התנועה של הכדור, להזיז את הגנה של הפועל חיפה. איזה כישרון, איזה כישרון הסיגרס הזה. תראה את התנועה הזאת תוך כדי כדרו, שתי רגליים חזקות, זריקה בשיא הגובה. רום קורנליוס על קו העונשין, הראשונה במשחק. דייק. השני מקפץ פנימה, אחוזים טובים הרבה יותר מהרגיל למוצקין עם 7-8, אבל רק 8 זריקות מקו העונשין עד כה. גם הפועל חיפה זרקה 8 פעמים, קלה 4. הפועל חיפה היא קבוצת העונשין הטובה ביותר בליגה, מוצקין הגרועה ביותר, עדיין זה הפוך באחוזים. בקט פנימה לנסטרנקו, פעם שנייה כבר במחצית הזו זה עובד. משחקת פנימה, הפועל חיפה פנימה, פנימה, פנימה.
צריך לדעת לעבוד לפני הגבוה, לא לתת לו לקבל את הכדור. בלי כדור הוא לא יכול לעשות צהל. אתה מסכים איתי, כן? שבלי כדור הוא לא יכול לעשות צהל. אז למה לא למנוע מהם את הכדור? מעיין מוציא לפרבר מרחוק, הנה זה בא. ויודעים למה, ויודעים למה. שוויון 39, 7.50 לסוף רבע שלישי. עומר טל ייקח את זה לבד, יחזיק, קורנליוס על הכדור החוזר, מוצקין יכול לרוץ, יש לה מספרים קדימה, יש לה מטלון ויש לה... לא יאומן, לא יאומן, למה? היא לא עשתה סל אחד והתקפה מתפרצת, סל אחד קל. עכשיו היה לה הזדמנות לעשות קרס סל וגם את זה היא צריכה לפחשב, זה לא יאומן. תומעיין עם עבירה שלישית, עבירה תוקף בחסימה, שימו לב למעיין כל הדרך, מספר 9, הוא עוצר את סיגרס, וזה שווה עבירה תוקף בעיני השופטים. מטלון פה לא היה צריך עזרה, אדם גם החסימה, איפה את סיגרס על מטלון. מיסטר אנקו, פנימה לטל, עבירה של קורנליוס. גם קורנליוס עם שלוש עבירות והוא ירד לספסל. צריך את גיא טסלר כמו שסיים את המחצית הראשונה שיתחיל את המחצית השנייה עכשיו קלעי, זה מאוד חשוב לו הזריקה הראשונה אחרי שהוא נכנס. טל נאבד את זה למטלון, אולי עכשיו? גם לא, מוצקין עוצרת. פרבר, פנימה, יש עזרה של ברקוביץ', חיפה רצה בצד השני, דרך ניב ברקוביץ', וככה זה נראה. זאת הפועל חיפה, זאת הפועל, זה כבר קרזן כשאתה רץ. התנועה מייצרת חיים, מייצרת הזדמנויות, מייצרת חסנים קלים. שש אפס במתפרצות זה הפועל חיפה. וזה עוד הרבה פחות ממה שהיא עושה בדרך כלל. למזלה של מוצקין. עיבוד כדור של קברגין, ושם צעדים. מרגיש כמו משחק ביתי של הפועל חיפה, לא? יש פחות קל של הפועל חיפה ממוצקין, אבל הם פשוט יותר קולונים, יותר אולטרס. מי יבוא לעזרה? קברגין מגיע, איזו מסירה של בקס לנסטרנקו. אין מה לעשות נגד זה עוד. הייתה מחשבה נכונה לבוא פנימה לעזרה. טרנקו כבר עם 9 נקודות, 6 מהן הגיעו ברבע השלישי. פועל חיפה ביתרון 4. מטלון. סיגרס עוזר עליו, מטלון פנימה לאקפרגין, אקפרגין מכריח ולא קולע. הריבאונד נופל לידיים של מטלון פנימה למעיין, למה הוא לא זורק? אוי. מעדיף את המסירה החוצה. סיגרס. ברקוביץ', עומר טל, יש לו זריקה טובה, הוא גם קולע אותה. הפועל חיפה מתחילה לשחק ברבע השלישי, היא ביתרון 7, 5.55 לסיום הרבע הזה, פסק זמן במקום של רוי פרל. רוי פרל אומר, זה לא כדור סל, והוא צודק, היה קרס סל עכשיו. לא מוסרים כדור אחורה כשאתה מתחת לסל. צודק רואי פרד, וגם אנחנו אמרנו את זה, ארבעה עיבודי כדור בלבד במחצית הראשונה נתנו יתרון למוצקין על הפועל חיפה. רק התחילה המחצית השנייה ב-4 דקות ו-5 שניות בארבעה עיבודים. זה הופך ל-46-39, והנה מה שקורה בינתיים ברבע השלישי, 5 אסיסטים, 10 נקודות בצבע, 6-7 מהשדה, פועל חיפה תוכנת פנימה, וזה מעלה אותה ליתרון.
הגדול ביותר של עד כה במשחק. אוזן על המגרש במקומו של תום מעיין. נימה לאקברגין עכשיו לוקח את אסטרנקו. פרבר, עוד זריקה שלו שנכנסת. ובאקס מסתכל לתוך הפנים כי הוא אומר לו, מי אתה? מאיפה באת? הוא לא רואה את השידורים של הליגה הלאומית מספיק. כנראה. באקס מחטיא פעם אחת, לוקח את הריבון של עצמו, עושה סל ועברה. וגם הוא יעשה 3 נקודות. את הספסל של הפועל חיפה מחבק אותו. יודע שהוא חולה, חלש היום, אבל נותן את כולו. פקש, מה אתה שמעת מהספסל של הפועל חיפה בפסק הזמן? חיפה רוצה בעיקר לדחוף את הכדורים פנימה ומבקשת גם בהתקפה שלה לשחק על פרבר, הוא ענה לה בשלושה. לדחוף את הכדור למי? לבקס החלש, החולה או לנסטרינקו? לא משנה, שניהם משחקים אותו דבר עם הגב לסער, שניהם יודעים לסור. זה היה שאלה מכשילה, הייתה שאלה מכשילה. שניהם יודעים לסור. סבת על הפיגי רגליים. אני רוצה שאתה תהיה חד לידי. אוקיי, קיבלתי. בקס משלים מהלך של 3, פועל חיפה חוזרת ליתרון 7. עומר שושני על המגרש במקומו של פרבר, כי אני מרגיש שכנראה פרץ יש לו בעיה בהגנה, ולכן שושני ואקברגין ביחד, אבל פרבר היה בהתקפה השחקן הכי משמעותי שלו. מעניין, בוא נראה... עבירה שלישית הוא עושה עם אותו עכשיו. לא, הייתה עבירה שנייה שלו. תיגר, הידית התחילה לעבוד. סיגז ופאקס ביחד כשהם מפוקסים. פול חיפה אולי הקבוצה הכי טובה בליגה. יתרון 7 שוב. טסלר. ולאוזן. מטלון, הכדור בורח לו מהיד, לא מספיק מרוכז, נועה מטלון. זה לא הפועל, הפועל חיפה של השנים האחרונות, זה הפועל חיפה הרבה יותר יודעת מה היא רוצה להשיג, יש לה מטרה גדולה. נגיע עם הקהל לכל מגרש בארץ. עומר טל מוציא לבקס, בקס לשלושה על שני שחקנים, חזק מדי. יש עבירות, אומרים בספסל של הפועל חיפה, תשתמשו. אבל אף אחד לא רוצה לתק פרגי. היחיד שהגיע למשחק ורוצה את הכדור בכל מצב. רוצה קצת תוצאות? כן. הרצליה ביתרון 14 על רמת גן, אחרי שהייתה ביתרון נקודה בהפסקה. התוצאה המפתיעה בינתיים, קריית אתא לפלוס 12 מול יבנה, 3.50 לסוף רבע שלישי. שוויון בין הגליל לרעננה. יתרון 9 לנתניה על אשקלון. זה יותר מפתיע אותי מכל תוצאות שמעת. ורמת השרון ב-10 הפרש בחוץ על עוד השרון, ורמת השרון תנצח על תחתית טיבה. מטלון. שוב לאקברגין, לאוזן, יחד החדירה, אוזן, מוציא את זה לאקברגין. שוב אוזן, יש לו מבט שהוא חייב לשים. איך אמרנו, תנועה מייצרת חיים. ראית כמה מסירות, כמה שחקנים הגיעו בכדור, כמה תנועה הייתה בהתקפה הזאת של קריית מוצקין. תנועה מייצרת חיים, תזכור את זה כל הזמן. זה ייצר להם, יהפוך להם את כל המשחק שלהם. משני גבוהים, דוחפים פנימה, המשחק העומד, התנועה הזאת, הפועל חיפה קשה לה לשמור 24 שניות, אחרי 18 שניות היא נסוגה לתוך הצבע ואז מגיע האנשה. They show in zone but it's actually man, okay? They show in zone but it's actually man. We run home, simple, simple. Jordan, you go for what? You go for ego. You go on ego. Screen. Holmes, yeah. Jordan, you diagonal cut. It's gonna be guard and guard. Igor, you catch the ball. I want you to swing and cut. Look for the post up. Go, Jordan, look for the high-low. Let's go inside. We need to foul and stop the break and use foul. Okay? Move the ball on offense. If you don't have, if we don't have good shot, call for another pick and roll. No one on one. Let's go, let's go. כבר כמעט שתי דקות שפועל חיפה בלי סל. למה? אומר אבן,
הם מראים כאילו שומרים אזורית, אבל שומרים אישית. נעים השחקנים מצד לצד, אבל זה לא הסיפור. הסיפור זה ההתקפה. רגע, אבן, מה? התבלבלת בין חסין לאבי אבן? חסין כמעט יגיד, סליחה. אבל זה היה, כן, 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 זה היה, כן. הם דומים, נכון? הם דומים קצת, נכון? בגובה, בסייז, בזה. אני מכיר אותך כל כך טוב. אתה כבר יודע לתקן אותי תוך כדי תנועה, אתה כמו אשתי. אין בעיה. אשתי, כן, אשתי יודעת כל דבר שעושה טעות. היא מראש מתקנת אותי, לפני שאני אומר את המילה. אבל הסיפור בדקות האחרונות זה התקפה חכמה והתנועתיות של קריית מוצקין. לכן הפיגור יורד משבע לשתיים. הנה, זה נראה כמו אזורית, כדור פנימה. שושני נותן גוף. נראה חסין מבקש עבירה, אבל לא מקבל. טסלר, דרק פרגין, על ג'ורדן לואיס. לוזן, קלה מקודם שלושה, עכשיו מעדיף את החדירה. ננסה להחזיר את זה. גם אקפרגן היה לו סל, הקיר סל, נתן החוצה, הוא נדבק בקבוצתיות הזאת, וגם לוזון היה לו לאפ, עכשיו רצה למסור לאקפרגן לקס. זה בסדר, אני מעדיף אובר פס, אופר, אובר מסירה, חדירה, הוצאת כדור, מאשר העמידה הזאת והסימון של המסירה פנימה. לוזן, 8 שניות ראשון הזריקות. לאקפרגן, שושני ביד אחת. ותראה אותו בטירוף. עומר שושני עם 6 נקודות, המשחק הטוב ביותר שלו העונה, ואנחנו שוב בשוויון, ריצת 7-0 של קריית מוצקין. אופק אביטל מאבד את זה, דקות לא טובות של הפועל חיפה. מטלון, שוב שושני, טסלר פנוי בצד השני, אף אחד לא רואה אותו. הנה שושני מוציא לו עוד מסירה למטלון בפינה. תראו את מכבי קריית מוצקין בסקטבול. כשאנחנו דיברנו מתחילת המשחק ואמרתי לך ששני זרים מתחת לסל תוקעים את המשחק, עכשיו אתה מקבל את התשובה שלך. אני הסכמתי איתך. אוקיי, אז סימן קריאה. שתי דקות אחרונות ברבע הזה, סיגרס מחליק, עושה צעדים, לא? עכשיו היותר שבלונית היא הפועל חיפה, היא עוצרת את ההתקפה שלה כדי לשחק משחק עומד, וזה פחות מתאים לה. מסתבכת עם ההגנה הזו שקריית מוצקין לא מצליחה לפצח אותה. החלקה הזו של סיגרס על המדבקה, על הרצפה, מסוכנת. סל הזה של מטלון, אלה הזריקות שהוא לוקח כל הקריירה בקצב, בביטחון, בשקט, בלי שצועקים לו לאט לאט, תמסור פנימה, אל תזרום. אגב, דיברנו על אחוזי קליעה, היו במחצית עם 3-14, במחצית השנייה עם 4-5 מחוץ לקשת. זה מתיישרת. מחפה על איבודי הכדור. סיגרס בצד השני, זריקה קשה, טסלר מוריד ריבאונד. אלו הדקות של מוצקין עם ריצת 10-0. רק פרגין לוקח את ג'ורדן לואיס פנימה, מוריד את זה, שוב שושני עם הזריקה הזו. כשמשחקים ביחד זה יותר קל לכולם. זה לא רק גם סירה פנימה, רק פרגין אוהב למסור את הכדור, הוא לא מכריח אותו לסל. יש לו כבר 4 אסיסטים. עומר שושני, הפתעת המשחק עם 8 נקודות. עוד איבוד כדור של הפועל חיפה, לא מוצאת את הידיים והרגליים. טסלר לטבעת, טסלר! יש עליו עבירה. כולם נהנים, תראה את מוצקין, נותנים כפיים, נותנים כיפים אחד לשני. זו לא הקבוצה הצורה, הטובה, הלא שמחה הזאת עם המחצית הראשונה. וכל זה קרה בדקות ש... ברקס היה בחוץ. הנה הוא נכנס פנימה עכשיו, מנסה לעצור את הסחף הזה שקוראים לו קריית מוצקין. גיגון אסרנקו עשה את העבירה השלישית שלו, ולכן הוא זה שמפנה את מקומו. טסלר, זריקה ראשונה הולכת פנימה. אנחנו ממשיכים בספירה. טוב מאוד טסלר היום, טוב מאוד טסלר, בזה שהוא מאיים על הסל, הוא מכריח את השחקנים לצאת אליו, אתה רואה שיש תשומת לב. 5 אסיסטים, שחק כדורסל יוצא מן הכלל. מפתיע את הזריקה השנייה, אבל עדיין ריצת 13-0 של מוצקין בקצת פחות מ-4 דקות. מי יעשה נקודות עבור הפועל חיפה? ג'ורדן לואיס, סיגרס. כדור קצת נעלם לו מהיד, אבל הוא תופס אותו חזרה ומכוון אותו לכיוון. ברגע שהוא סידר את הכתפיים, את הרגליים, זה נגמר. זה נגמר. דן דיל. 4 דקות ללא נקודות מסתיימות עבור הפועל חיפה. נועם לייש נסה לשים לחץ על מטלון שמצידו מרים שלושה. אוטומט. שוב יתרון 6 לקריית מוצקין, 2 שלשות למטלון.
ברבע הזה, שתי שלשות כל המשחק. אופק אביטל מול אוזן, יש עבירות לתת, ניב אוזן נותן אותה. הנה השלשה הגדולה הזו של מטלון, שמואלה מזהיר את הספסל של קריית מוצקי, מטרה בפעם הבאה תהיה עבירה טכנית. כולם הם מתיישבים. סיגרס, פאקס מגיע לחסימה, יש עבירה לתת, רק צריך לזכור שיש עבירה לתת. לא, למוצקי נגמרו העבירות, תראה סיגרס חותך בין שניים. נכון, טעות של שתי זריקות. עבירה של עומר שושני, עכשיו גם שומע יותר את הקרעה של מוצקי. תדע לך, אנרגיה זה משהו שהוא לא צריך להיות רק שהולך לך כשאתה מצליח. אנרגיה זה משהו שצריך להביא כל הזמן, כל מהלך, כל דקה שאתה על המגרש, ואז דברים מסתדרים לך. נראה לך של יובל רוסמן, שראינו אותו יושב ראש הפועל חיפה, האנרגיה שלו עכשיו באיזה... תקשיב טוב, שיעשה פרצוף כמה שהוא רוצה, זו העונה הכי טובה שהייתה לו בארבע שנים האחרונות. שיהנה מכל רגע. אבל עם האוכל בא התיאבון, לא? בסדר, קודם כל הוא עוד הפסיד את המשחק. דבר שני, יש לו קבוצה יוצאת מן הכלל, שכיף לראות אותה, היא מענה, משחקת כדורסל טוב, והיא בטופ של הכדורסל בליגה השנייה, כל מה שהוא חלם. סיגרס עם 2-2 בשקט בשקט, הוא כבר עם 15 נקודות, מגיע למספרים שלו, יורד עכשיו לספסל. הפועל חיפה עם שתי עבירות לתת, ב-19 שניות ו-6 עשיריות שנותרו כאן ברבע השלישי. והשאלה אם מוצקין תוכל לשמוע על הקצב של ה-4-5 דקות האחרונות גם לרבע הרביעי. עבירה של ברקוביץ' על טסלר. עכשיו עומר טל יעלה במקומה של ברקוביץ', כי לברקוביץ' יש שתי עבירות ולא רוצים שהוא ישתמש בעבירה השלישית שלו. טל נוגע בזה, כמעט מצליח לקחת. אג פרגין, אוזן, תשתמש. ואופק אביטל משתמש בעבירה הרביעית שהייתה להפועל חיפה לתת. עכשיו אין יותר עבירות, 6 שניות בעשירית, לשמור. מטלון, מטלון עם זריקה קשה, מקפצת החוצה, זה חוזר, לאף אחד ג'ורדן נויק מתגלט על זה, אבל הרבע מסתיים, רבע מוצקיני עם 60-56, חזרה מפיגור 7. רואי פר מאמין בישראלים שלו, והם נתנו לו את כל ההפרש הזה, אם זה מטלון, אם זה גיל טסלר, אם זה אוזנו שנכנס מהספסל, תום העיין בדקות שהוא היה בסדר גמור. צריך להאמין, להאמין בעצמך, בזריקה, ביכולת שלך להשפיע. אז הרבע הזה התחיל טוב עבור הפועל חיפה, אחר פנים על מסטרנקו. גם לבאקלס, הוא יוצא מן הכלל, כדור נע מיד ליד, סלים קלים. ואז משהו קרה, ומשהו הזה קרה, בעיקר במשחק הריצה של מוצקין. היא לא אוהבת לרוץ, אבל כשזה קורה לה, אז דברים טובים קורים. התנועה הזאת מייצרת לה הרבה אפשרויות, גם לרם קורנליוס, גם לטסטה שמצאת עצמו פתאום חופשי. צירות פנימה נהיו יותר קלות, פרגן נהיה יותר דינמי, יותר מרכז ההתקפה, גם מסר את הכדור, לא הכריח שום דבר, כל הסרים האלה הכניסו חזרה את מוצקין למשחק והכניסו את הפועל חיפה להלם. ואחוזי השלשות 5-6 ברבע השלישי. זה הכל, דיברנו על זה, היא קבוצה שכולת כל כך אחוזים נמוכים. מטלון חזר לעצמו ביג טיים ברבע הזה, ביג טיים, זה המטלון שאנחנו מכירים כבר שנים בליגה השנייה. לוקח החלטות, לוקח אחריות. כמה דקות קלה ברבע הזה מטלון? שתי שלשות ו10 נקודות לך הכל. תסתכל את ההבדל מהשלוש, תראה את האסיסטים. נכון, היו ארבעה עיבודים ב3-4 דקות הראשון, אבל מאז עיבוד כדור אחד של מוצקין. זה משאיר אותה בחיים ובמשחק. נראה טובה גם לעומר שושני. אז מה, את הנקודות מהספסל, תשמע, אנחנו קודם דיברנו על הספסל של הפועל חיפה, מעלה משם את אביטל, ומעלה משם את, תזכיר לי. נועם לייש. נועם לייש, שהם לא נתנו היום לרד חסין את מה שהם נותנים בדרך כלל. וזה כל ההבדל. פרבר עם שתי שלשות היה מצוין. עד שעשה את העבירה השלישית, צריך להיות יותר אגרסיבי הגנתית,
יותר לעזור בריבן, יותר להיות בתוך הצבע, אבל כשהוא על המגרש הוא מסוכן בכל רגע עם הפנים לסל. רבע אחרון מתעתד לצאת לדרך כאן בגושן, בקריית מוצקין, אביטל עם עומר טל, נועם לייף, ג'ורדן לואיס ופאקלס בצד אחד, בצד השני אוזן עם טסלר, מטלון, פרבר ואקפרגין בחמישה של פרל, הולכים פנימה לפאקלס, הכדור בורח לא מהידיים. לא בכל מצב הכדור צריך לבוא פנימה, יש עכשיו כל ההגנה של קריית מוצקין מתרכזת בבאקלס. מה אומר פקלס? אתה יכול להגיד לי איפה הוא נעלם? הוא יגיד לנו עכשיו. איפה הוא? הנה, הוא יגיד לנו עכשיו. רועי פרל מבקש מהשחקנים שלו לסיים, הוא מאוד כועס עליהם, מדבר על הריכוז ורוצה לדחוף את הכדורים פנימה, אבל הוא אומר, אם זה לא הולך, לא בכוח, פשוט להניע. מהצד השני, ילד חסים מבקש נגד האזורית להזיז את הכדורים כמה שיותר, ואומר, במקרה ויש פיק אנד רול עם פרבר או שושני, אז אנחנו לוחצים עליהם בתוך הפיק אנד רול. תודה רבה דרור. בינתיים אקפרגין עם כדור חוזר נוסף בהתקפה הרביעי שלו כבר, נשלח אותו לשתי זריקות מקו העונשין. זה עבירה של ג'ורדן לואיס, העבירה הראשונה. אקפרגין שלוש משלוש מהקו עד כה. הרבה ניסיון, חזק מאוד, דינמי. מה אתה צריך יותר מזה? צריך אחד כזה בקבוצה. הזר השני, אם היה זר בחוץ בקריית מוצקין, הכל היה נראה אחרת מבחינתה, לדעתי לפחות. מוצקין ביתרון 6, אופק אביטל. לואיס, נחזיר לאביטל. לייש, נימה לבקל, עוד מסירה לאביטל, עוד אחת לטל. טל עם ההטייה הזו, מסדר את הרגליים ואת הגוף לשלשה. לא רצים, בקלוזר צריך להגיע קרוב לשחקן, לא לתת לו לפק הזה להריד אותך מהרגליים, ואז הזריקה הייתה הופכת יותר קשה לעומר טל. איזן בורח בדלת האחורית, הכדור הזה לא מספיק טוב, והוא יעבור להפועל חיפה. בקלס, שוב עומר טל, נימה לבקלס, אקפרגין יוצא אליו, כדור עובר לצד השני, נועם לייש, ארבול. זו עבודה של טסלר, הגיע מהצד הרחוק לצד של הכדור כדי לעשות, להפריע לזריקה הזאת. אוזן, קח את זה, יו, כמעט, ריבאונד אקפרגין. לא חשב אפילו לזכות על הרצפה. כל הפעולות של לב, של מוטיבציה, של מלחמה, עכשיו בצד של קריית מוצקין. 12 נקודות מהזדמנות שנייה, אקפרגין עם דאבל דאבל, 14 נקודות, 10 כדורים חוזרים. אביטל מסיים בימין, סוחט גם עבירה. חיכו לו שיגיע סימון הזה של השרירים. עושים את זה כשאתה מוביל, לא כשאתה בדאון. סקור. התנועה הזאת שעושים ב-NBA עם השרירים, אני אעשה לך את זה כל הזמן, זה לא מרשים אותך. זה לא עובד, החליפה לא זזה לך שאתה עושה שריר. למה ככה אבל? לא זזה, נו. אין בעיה, בסדר, ככה אז ככה. אם ככה אתה מתחיל, ככה אנחנו נסיים. פרבר מרחוק והולך החוצה, אוזן עם עוד כדור חוזר בהתקפה. לב, אמרתי לך לב, זה לא משנה הגובה, זה לא משנה, זה לא משנה האתלטיות, מה שחשוב זה כמה אתה רוצה את זה, זה הדבר הכי חשוב. 12 כדורים חוזרים בהתקפה לקריית מוצקין לעומת 3 בלבד של הפועל חיפה. ברקוביץ' וסיגרס תכף חוזרים, לואיס פנוי, לואיס מחטיא, ריבאונד אצל ניב אוזן. שני ריבאונדים רצוף לניב אוזן, מי חשב שיהיה פעם מישהו יגיד את זה בשידור בשתי התקפות עם הגובה שלו. אקפרגין, לא, אין נקודות, יש עבירת תוקף. מה הגובה של אוזן? ניב אוזן הוא 1.80 מטר, 1.80 מטר עם שני זוגות גרביים ונעליים של אר ג'ורדן של המתנפחות כזה בעקב. סטילטו. הוא 1.76 מטר, לקח שני ריבאונדים כמו מטומבו עכשיו, איך אני איתך? זה לא כאלה נעליים גבוהות. לא, יש שם אוויר בפנים. יש פאמפ? אוויר, מדרש, שני זוגות נעליים וחבישה, זה 5 סנטימטר, לא אמרתי כלום. נייקר אוזן. סיגרס. לייש. ותר על זה בינתיים. מוצקין ממשיכה באזורית שלה שהוציאה את הפועל חיפה מהקצב. נסטרנקו לבקל, מחטיא פעם אחת, פעם שנייה כבר לא.
חוזרת למה שהביא אותה לאיפה שהיא נמצאת היום. פנימה, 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 משחק בשני גבוהים. לייש לוחץ על לוזן ועושה עבירה. לוזן בסיס של הביטחון שלו. לא סתם עלה בתחילת המחצית השנייה ולא ירד מהספסל, מהמגרש, סליחה. שימון, מה זה? פורי מגיע? לא, המסכה צריכה להיות על האף והפה, זה המסכה נגד הקורונה. הפוך, ידידי, הפוך. מטלון עם עוד שלושה. אין זמן פה לבדיחות. מטלון עם שלושה שלישית ברבע במחצית השנייה. תראו את האחוזים של קריית מוצקין. איפה מה המחצית הראשונה ואיפה עכשיו. והנה לייש מחזיר. לא פחות גאנר, לא פחות גאנר, נועם לייש. מטלון נותן לפרבר עוד אחת. זה טוב, זה קצב טוב. עכשיו גם קריית מוצקין מראה שיש לה כדורסל. היא הייתה כמו אריה סגור בסורג, שפתאום הכל משתחרר לו, אבל היא צריכה להיזהר לא לשחק את המשחק הזה של הפועל חיפה. זה סל, זה סל, תשום עכשיו, זה סל. לא לשחק את המשחק של אתם תיתנו, אנחנו נותן לכם, אתם תיתנו, אנחנו נותן לכם, זה לא טוב למוצקין. זה אותם קבוצות שראינו במחצית הראשונה. לא, לא, אבל זה גם לא קבוצות ששוות 30-30 במחצית, אני מצטער. שתי שלשות רצופות של לייש, הפועל חיפה בפיגור 3, טסלר. יש שם שליחת יד של נועם לייש, וזו עבירה רביעית שלו לדעתי, תכף נראה. אכן עבירה רביעית של לייש. הוא יישאר על המגרש אבל. מאוד אגרסיבי בהגנה לייש, לפעמים קצת יותר מדי. ועדיין הטיקט שלו הוא התקפי, לא הטיקט הגנתי, הוא נותן לב, הוא אוהב לשמור, הוא אוהב לקחת אחריות על עצמו. אבל הטיקט שלו הוא קודם כל הזריקה מבחוץ. מטלון מעל לייש, זה מקפץ החוצה וחוזר פנימה. ונועם מטלון כבר מגיע ל-15 נקודות. מחצית שנייה, הרבה יותר טובה שלו. שרון עדיף, שחקן בגובה כזה. סיגר זה שמאל, אף אחד לא רוצה אותו. מישהו מוכן לעשות פה עבירה, לעצור את החדירות האלה? לשלוח לקו אולי עדיף? מה אתה אומר? עדיף. בוא נראה איזה פה. תסתכל את השביל הזה. טעות של פרבר, פנימה. צריך לבוא לעזרה. נגרר עם השחקן שלו למטה, עם בקלס. שכח את הכדור בדרך. הכישרון, הכישרון משאיר את הפועל חיפה במשחק, כל קבוצה אחרת הייתה מקבלת פה ממוצקין היום. קורנליוס לק פרגין, הכדור בורח החוצה, פרבר על הריבה. אוזן, יתרון 2 למוצקין. אוזן מוציא את זה לפרבר, הוא רוצה עוד אחת ולא הפעם. תראה תוזן, איזו מלחמה, אבל הכדור יהיה אדום. אוי, הילד הזה נמצא בכל מקום. גם השאיר את פרבר לצריקה חופשית, גם רץ לאופנסיב ריבאונד, גם מדבר, אחד היחידי כמעט בהגנה שמדבר, מכוון, מניע את כולם. נועם לייש, זה היה פעם במהר מדי. הנגיעה האחרונה היא של פאקלס. לא יודע, נועם לייש, הייתה זריקה מהירה מדי. הוא מודה. אבל הוא בזון של בזון של ההתקפה. ג'ורדן לואיס יחזור במקומו של בקלס, צריך אוויר כנראה. ואז חסין אומר לו דקה אחת מנוחה, דקה, אתה תכף חוזר. למה? והוא גם ייצב את המשחק של הפועל חיפה. בדקות שהוא על המגרש, הפועל חיפה נראית יותר טוב. אוזן נלחץ על ידי ברקוביץ', מטלון, ועכשיו קורנליוס. פרגין עם החסימה, קורנליוס נותן את זה למטלון עם הסייס הזה. איזה יופי, איזה מעלה, איזה יופי, גם הסל הזה של פרגין יוצא מן הכלל. זה סל של מטלון שיהיה באוויר, ראית? ששחקן אחד משני הזרים מתחת הסל בכושר כזה, אתה לא צריך שניים, מספיק לך אחד. הוא שחק בביטחון, הוא נע, הוא מוסר את הכדור, הוא יודע שאתה סטטיסטיקה שלו כבר יעשה, לא צריך להלחיץ שום דבר. איזה סיומת אטרקטיבית של אקפרגין. ידענו שהוא שחקן. אפננדר, ידענו שהוא שחקן, ידענו שהם דוחים אחד על השני בצבע.
פתאום הוא משתחרר, פתאום הוא נראה... הוא אומר שיש אפשר לבנות עליו. ליסה, on the guard to guard handoff. They start this play. Guard passes the ball to the three man, this is the shooter. Listen up. Dribble handoff. Guard to guard. Switch and ice. Cornelius? And ice, not Cornelius, wasn't Cornelius. Once it was Cornelius. Cornelius will go under, okay, no. So Cornelius will go snap and under, snap. Snap and under, but don't leave the shooter. Snap and under, okay? We go snap and under on Cornelius, okay? If we see that it doesn't work, we go 33. Offensively, let's run. All other with ice. Offensively, let's run the horse against zone on man or motion. Let's go. Go. רוצה ללכת עכשיו אלעד חסין על קורנליוס עם הארבע עבירות שלו ולנסות לייצר סל קל. אנחנו לא ראינו מהות סימן על הלוח, אבל תראה תומס אפריקן, 18 נקודות, עונשין, ריבאונדים, כבר דאבל דאבל, שחק שנפלצת. מוצקין ביתרון 4, כדור אצל הפועל חיפה, לואיס. חוזרים באזורית. יש עבירה? אוי, איזה עבירה. לא מחייב את המציאות. עלה רועי פרל, ידע. שאלת חסין הסתמן תרגיל נגד אישית, ועלה עם אזורית. עכשיו זה מחדש. ברקוביץ', נותן את זה לאביטל. נוציא לברקוביץ', 6 שניות עושה מזריקות. ברקוביץ' מנסה לקחת את קורנליוס, נתקע שם. אביטל עם שלושה מטורפת! איזה ילד זה, ילד מיוחד. הוא קלה את זה מרוממה. 76, 75. אין מה לעשות נגד זה, אבל עודד, אין מה לעשות נגד זה. שמרו טוב, מה יכול לעשות? קורנליוס. פרבר. אוזן, מחצי מרחק, זה לא טוב. הריבאונד שלו אבל. סוף שעון, פרבר חייב לקחת את זה. בחוץ? הפועל חיפה יכולה לחזור עכשיו ליתרון. ברקוביץ', נסטרנקו, אביטל, לואיס בפינה, מנסה להכניס את נסטרנקו, מסירה לא מספיק טובה. בקלס מוקפץ מהספסל, הוא תכף חוזר, הדקה שלו הסתיימה. אג ברגין, יש עבירה? יוש תזריקו. בוא נראה פעם נוספת. לא רואים ממש את הזווית של הזריקה, אבל אביטל היה ממש בשפיץ של הקורנר של המגרש. צריך להבין גם כמה המגרש הזה קטן בפיזות. נכון, נכון. זרק את הכדור בשיא הגובה. ג'ורדן לואיס יורד, חוזר במקומו רק עם בקט. אק פרגין ממשיך באחוזים שלו, 5 מ-5. איך פתאום הכל נראה אחרת? אין כמו ביטחון בעולם, עודד. כשאתה בטוח במקום שלך ואתה מרגיש בנוח, בכדור מגיע אליך שוב פעם ושוב פעם, ואתה מרגיש בתוך המשחק, גם האנשים נזרקים פנימה וגם השלשות פתאום צוללות פנימה, זה נראה כל כך אחרת. 3 דקות אחרונות, מוצקין ביתרון 3. בקל נותן לאביטל, עכשיו ברקוביץ', תיקח את זה מחצי מרחק, זה גם יקרה. לא, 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 אמרת לו, נתן יותר מדי מרווח אחרי הפיק אנד רול. עברת הפיק אנד רול, הלכת מלמטה עם ברקוביץ', אין בעיה, אבל אתה חייב קצת לאתגר אותו בזריקה. קורנליוס חוזר למטלון. מטלון מחפש להסתנן פנימה. איזה כישרון. ראית איך הוא מגן על הכדור כמו קווטרבק, בצד שמאל נכנס, זוהר ביד ימין. זה נועם מטלון שאנחנו רוצים לראות. נכון, מה הבעיה? מה הבעיה? מה הבעיה? נסטרנקו. די. מחזיר לברקוביץ'. בקס, בפינה פנוי. בקס מחטיא. נסטרנקו נותן את הטיפ הזה אחורה לסיגרס. סיגרס עם החדירה. סיגרס! סל ועבירה! שוב סל ועבירה של סיגרס. ושוב על קורנליוס, גם כן עבירה. עוקבת עבירה רביעית או חמישית של קורנליוס? קורנליוס בחוץ, עבירה חמישית.
למרות שפה לא ראינו עבירה, הייתה פה חדירה, לא ראיתי פה עבירה, אבל אתה לא יכול לאבד שחקן ככה בסוף שעון, אתה יודע שהאפשרות היחידה שיש לו זה חדירה לסל, תהיה בינו לבין הסל, מי צריך את עבירה? זה עבירה בלי סל. קורנליס יורד, טסטר מחליף אותו, קורנליס מתחרפן, משתגע. סיגרס מחטיא. סיגרס הוא שחקן של 89% מקו העונשין, לכן היתרון נשאר של מוצקין אחרי ההחטאה הזו. הפועל חיפה באזורית 3-2, ככה היא נראית לפחות. אק פרגין, טסלר אין כה עליו, טסלר חוזר לאק פרגין, סוף שעון, אוזן חייב לקחת את זה. אוי, מגיע לו, מגיע לילד הזה, מגיע לו שקלה את זה, מגיע, אבל זה בחוץ. הפועל חיפה יכולה לעלות ליתרון דרך סיגרס. אביטל מחזיר את זה לסיגרס. סיגרס מחצי מרחק, סיגרס מדייק, אלו הדקות שלו. סיגרס טיים, סיגרס טיים כאן בגושן, הוא כבר עם 22 נקודות. מי ייקח על עצמו את המשחק במוצקין? אוזן, טסלר לשלשה, זה הולך החוצה. עוד כדור חוזר בידיים של בקל. התקפה חשובה מאוד עכשיו עבור הפועל חיפה. את שני משחקי האחרונים מפסיד המוצקין בשניות האחרונות בהחלטות לא נכונות. בוא נראה מה יקרה לעכשיו. ברקוביץ' נותן לבקל, זה שלשה, אין אנד אאוט. עוד הזדמנות למוצקין לחזור ליתרון. אנחנו בתוך 40 השניות האחרונות, 81-80 להפועל חיפה. שתי הקבוצות אוברדלים צריך להזכיר, צריך ללכת לקו עכשיו, ללכת לקו. אוזן לטסלר, פרבר, יש עבירה? לא, לא מאמין לך, בחוץ. איבוד כדור של גיא פרבר. טיים אאוט, טיים אאוט, קריית מוצקין חייב לבוא טיים אאוט עכשיו. אין טיים אאוט, סודים את ההגנה, מסמים לעשות עבירה. למי? על מי? קודם כל רוצים איזשהו דאבל אפ, לא מצליחים, אביטל. אתה יודע מה? אני חושב שעדיף לסתדר על ברקוביץ' מאשר על אופק אביטל. שוב, השאלה צריכה, למה אני צריך את טיים אאוט? בוא נגיד לשחקנים מה עושים ב-20 שניות האחרונות, ועל מי לעשות את העבירה? 82% זונתי, אופק אביטל. אבל זה אלה דקות ששם צריך לספור את האחוזים, לא במשך כל העונה. 0-1 עד כה, 1-2 עד הזריקה הזו. ג'ורדן לואיס ממתין על ספסל המחליפים כדי לחזור אם אביטל נקלע את הכדור השני. אביטל קולע. ג'ורדן לואיס צריך לעשות חילופים על פגין, אבל טיימאוט של רועי פרל. טיימאוט קריית מוצקין. בוא נדבר על זה. 83-80, 19.9 לסיום, כדור צהוב, רועי פרל, הזמן שלו. I want to do a foul again. If we don't have open three, don't take. What we do, the ball is there. לא, you start here. Guy, you start here. גל, you start here. Who's the new test the ball out? Noam, you are here. No, Noam. Gal, אתה תוציא, who's the new here? Noam here. The ball go to low. Cut on him. Set a screen. Noam go on stagger, but not Noam is the target. Dribble hand off to Guy, trees. Guy, they jump on you. Look inside low. Let's go. תרגיל שבו נועם מתר לנו בעצם הפיתיון שיוצא על השלשה, אבל מה, שוב מכוונים את התרגיל לכיוונו של פרבר ואומר לו רועי פרל, הם יתקפצו עליך, תסתכל פנימה לראות האם אק פרגין או שחקן אחר פנוי. אז זה היה הסרטוט, בגלל זה לואיס ג'ורדון בפנים יחד עם נסטרנקו ויחד עם בקלס. כל חילוף פה, שחקן גבוה נמצא על פרבר. לואיס מקבל את פרבר עכשיו בהגנה. ברור, גל טסלר יהיה זה שיכניס את הכדור. כמובן שהפועל חיפה תנסה לעשות עבירה. למה? יש זמן, צריך הגנה. אל תיתן שלושה. שאלה, זו שאלה. נכון.
אלכס ברגין אני עושה עבירה. נכון. אבל לא, לא עושים בינתיים. הכדור יוצא לאוזן, ברקוביץ' כמעט חוטף לו. עכשיו טסלר, הוא הולך לטבעת, טסלר בימין מחטיא, ריבאונד של ברקוביץ', ברקוביץ' יוצא קדימה ויש עבירה של פרבר. שתי הקבוצות קיבלו החלטות לא טובות. גם הכדור בשנייה האחרונה לא היה צריך להגיע לאוזן, אלא ללכת יותר למטה לנו שייצר מצב על נקרש פתוח, ומצד השני, ברגע שהקפרגמין קיבל את השר, היו חייבים לעשות את העבירה פה על חפה. יצא להם לטובה, אבל גם מזה צריך לדעת וללמוד. ברקוביץ' הופך את זה למשחק של שני פוזשנים, וככל הנראה סוגר כאן את הסיפור. קהל של הפועל חיפה, שער עד השמיים. אופק אביטל נכנס במקומו של ניב ברקוביץ'. שחק טוב, הגיע במאני טיים. אוזן עכשיו ממהר, לא לעשות עבירה, אומרים בספסל. אוזן לשלשה, היא קצרה מדי. ניסיון נוסף של טסלר, זה כבר לא ישנה שום דבר. תוצאת הסיום, הפועל חיפה מנצחת לראשונה מאז שחזרה לליגה הלאומית באולם גושן. 85-80. קריית מוצקין עם הפסד שלישי ברציפות, הפלייאוף שלה בסכנה. אמרנו שזה משחק מוקש לפועל חיפה, התבגרה תוך כדי הרבע הרביעי, הגיעה לדקות האחרונות, ידעה לעשות את הפעולות כדי לנצח את המשחק, אתה יודע מה? וגם ניצלה את החוסר של חוסר ניסיון בקבלת החלטות של מוצקין, אבל מוצקין יכולה להיות מאוד גאה בעצמה, היא יודעת בדיוק מה היא צריכה לעשות כדי להיות קבוצה יותר טובה. נכון, היא שיחקה עם זר אחד מתחת לסל, אבל זה פתח לאפשרויות אחרות לגמרי. רואים פרל, צריך לשבת, להסתכל על המשחק הזה, ולהבין מה הוא צריך לעשות, כדי שהקבוצה הזאת תמשיך לשחק, כמו ששיחקה בחצי השני.